שלום לכם וברוכים הבאים לשומר סף מספר 202, ואני אגיד למה המספר הזה, כי האחרון לא היה 201, אבל כל הפרקים האלה הוקלטו לפני המלחמה, וחלקם הגדול הפכו לא רלוונטיים. למרות שכמסמכים הם אולי חשובים, אני מרגיש שלשדר אותם עכשיו זה יהיה פשוט דבר מוזר, כאשר כל העיניים וכל המוחות מכוונים וכל הלבבות מכוונים אל האירוע הטקטוני שעובר עלינו. אז דברים שנוגעים אליו, ובלי ספק אחד הדברים שנוגעים אליו, לגבי דיני מלחמה, הוא החשש החוזר שחיילינו וקצינינו ייגררו, יחד עם חלק ממדינאינו, אל בית הדין הפלילי הבינלאומי בהאג. האורח שלי היום הוא רון סופר. רון, שלום. שלום, שלום גדי. עורך דין רון סופר הוא חבר בלשכת עורכי הדין גם בישראל, גם בניו יורק, גם בפריז, אבל לצורך ענייננו מה שהיה מעניין במיוחד, גם בלשכה של בית הדין הבינלאומי בהאג, ובעל ניסיון גם בענף הדין הבינלאומי בצה"ל. שלום לך רון, אתה מדבר איתנו מפריז. פריז. כן, שם אתה עושה? אני עוסק בליטיגציה בינלאומית, יש לי משרד משלי שקיים מזה 30 שנה. עוסק בליטיגציה בינלאומית. אז עבר זמן מה מאז שהיית בענף הדין הבינלאומי בצה"ל? הרבה מאוד זמן. הדברים אני מניח השתנו. כן, נעשו יותר משוכללים. תראה, מה שמעסיק אותי כבר הרבה זמן ועוד מלפני המלחמה, הוא ההשתלטות על הפוליטיקה של מיעוט בתוך החברות המערביות, מיעוט בתוך האליטה, קראתי לו הניידים, זה מיעוט בעל אוריינטציה בינלאומית, וחלק מהתעצמות כוחו על חשבון הכוח הדמוקרטי של המדינות, מתנהל באמצעים משפטיים, על ידי ההתפתחות של הדין הבינלאומי. אתה יושב בפריז, אתה ודאי רואה מקרוב את ההתפתחות של החוק האירופי על חשבון חוקיהן של המדינות החברות, אבל גם הולכים וצומחים ומתחזקים מוסדות בינלאומיים שאוכפים חוקים בינלאומיים, והדבר הזה חותר תחת המושג הבסיסי של הדמוקרטיה לגבי חוק. חוק בדמוקרטיה הוא מה שמחליטים האנשים שעליהם הוא חל, ואילו הדין הבינלאומי לא תמיד שואל את האנשים שאותם הוא אחר כך שולה מתוך המדינות, ובהקשר של המלחמה זה מעניין אותנו. אז אני אתחיל ישר מהעיקר. האם אתה חושב שנשקפת סכנה למקבלי החלטות ולחיילים ולקצינים מבית הדין בהאג בהקשר של המלחמה בעזה? אז קודם כל, יצא לי לייצג לקוח בפני בית הדין לאחרונה, בפני בית הדין הבינלאומי בהאג, די בהצלחה, ויש לי... חילצת אותו מצרתו. כן, יש לי ניסיון, אני לא יכול לדבר על זה, אוקיי. אבל אני חושב שקודם כל האובססיה הזו על בית הדין הבינלאומי בהאג, היא משדרת כאילו שיש לנו משהו, יש לצה"ל משהו להסתיר או משהו לחשוש. קודם כל, צה"ל לא מבצע פשעי מלחמה, כפי שהם מוגדרים באמנת רומא שהקימה את בית הדין, ובצה"ל יש מנגנוני בקרה שכמובן משוכללים ובודקים את כל המטרות. צה"ל לא מכוון את נשקו נגד אזרחים, וגם כאשר נקבעים מטרות צבאיות אז הוא שוקל את המידתיות כלפי הנזק הסביבתי ונזק כלפי אזרחים חפים מפשע. מה שנקרא בשפה העברית, במילה לא נעימה נזק אגבי, זה התרגום ל-collateral damage. אז קודם כל, אם אתה לא אשם, אין לך מה לחשוש.
זה הדבר הראשון. אני תוהה אם זה נכון, כי הרי בית הדין הוא מוסד פוליטי, הוא לא אוכף את הדינים האלה באופן שווה על כל המדינות, הוא מחפש, נגיד, באופן עקרוני, הרשות הפלסטינית, נדמה לי, לא יכולה לתבוע, היא לא חתומה על אמנת אירופה, על אמנת רומא, משום שהיא לא מדינה, נכון? זה לא נכון. אז תתקן אותי בבקשה. אז אני רוצה להסביר. קודם כל, לפני שאני נוגע בנקודה הזו, יש נקודה אחת שהיא חשובה. מעבר לכך שמדינת ישראל לא אשררה את האמנה הזו, ולכן אין לבית הדין סמכות לדון על מה שקורה בארץ מבחינת האמנה. כוונתך לאמנת רומא. על אמנת רומא. אז בוא תסביר, שהיא שמסמיכה את בית הדין ונותנת, וממנה הוא שואב את סמכותו. אז את זה, רון, אני רוצה שאת זה תסביר, כי לא כולם משפטנים בין מאזיננו, ולא כולם ברור להם למה הכוונה. בית הדין הזה הוקם מכוח אמנה בינלאומית. מכוח אמנה בינלאומית שחתומים עליה מדינות שונות. וסמכותו באופן עקרוני חלה רק על המדינות שחתומות. שחתומות. ומדינת ישראל אומנם חתמה, אבל לא אשררה את האמנה, ולכן האמנה הזו לא חלה עליה. כלומר, פשעים שכביכול בוצעו בתוך שטחה של מדינת ישראל, אין לבית הדין סמכות לדון בו. עכשיו, מה קורה לגבי עזה? אז לפני כשנתיים, אחרי שהאו"ם נתן לרשות הפלסטינית מין הכרה של מעין מדינה עם observer status בעצרת הכללית של האו"ם. מעמד של משקיפה, כן. כן, משקיפה. אז מחמוד עבאס הלך וחתם על אמנת האג. עכשיו, כמובן... אמנת האג או אמנת רומא? סליחה, אמנת רומא שהקימה את בית הדין בהאג. כן. עכשיו, כמובן שרק מדינות יכולות לחתום על אמנות בינלאומיות. עכשיו, איך הוא חתם על זה? אז הוא חתם על זה, והמזכ"ל האו"ם העביר את החתימה שלו לבית הדין, ואז התובעת, שהיא כבר לא תובעת, שאלה את בית הדין האם יש סמכות לבית הדין לחקור עבירות שקבועות באמנה בתחום הטריטוריה של כביכול מדינת פלסטין, שכללה לפיה את יהודה ושומרון, עזה ומזרח ירושלים. אז אם באמת הרשות הפלסטינית או מדינת כביכול פלסטין יכולה לחתום על אמנות, ואם הטריטוריה שלה זה יהודה ושומרון, עזה וירושלים, מזרח ירושלים, אז האם בית הדין מוסמך לחקור עבירות שבוצעו בתחום הזה? גם על ידי מדינה שלא חברה? גם על ידי מדינה שלא חברה באמנת רומא? אם צבא של מדינה שאיננה חתומה על אמנת רומא מבצע עבירה בתחום הטריטוריה של מדינה שהיא כן חתומה, אז בית הדין כן מוסמך לחקור את אותם אנשים שביצעו את העבירה בתחומה של מדינה שכן חתומה. זה לפי האמנה. עכשיו, יש פה מצב... לא, זה לפי הפסיקה, זה לפי הפסיקה של בית הדין בהאג. עוד יותר גרוע. זאת אומרת, בית הדין הסמיך את עצמו לשפוט אנשים שלא הסכימו לקבל את מרותו. זה המצב שהם יצרו. כרגיל אצל בתי משפט ויחסם האימפריאלי לפוליטיקה. כן. כן. עכשיו, אז בית הדין לפני כשנתיים דן בשאלה האם פלסטין היא מדינה שרשאית לחתום על האמנה. עכשיו, ישבו בפאנל שופט צרפתי, שופט מהונגריה, ושופט ממדינה באפריקה, שופטת ממדינה באפריקה. עכשיו, כמובן שהרשות הפלסטינית לא עונה על שום קריטריון אם עומדים בו
אז אפשר להיקרא מדינה. צריך שיהיה טריטוריה, צריך שיהיה ממשלה, צריך שיהיה עם, ממשלה ששלטת על טריטוריה, וכל מיני קריטריונים אחרים שהרשות הפלסטינית כמובן לא עומדת בה. ובוודאי אי אפשר לכלול, אם נגיד לצורך הדיון קיימת מדינת פלסטין, אז בוודאי שאי אפשר להגיד שעזה היא חלק מהטריטוריה, כי לרשות הפלסטינית אין שום שליטה על מה שקורה בעזה. אז כל הרעיון הזה הוא רעיון הזוי. עכשיו, ברוב של 2-1, הם החליטו שהחתימה של מחמוד עבאס כן מחייבת את בית הדין, ולכן מותר לבית הדין לחקור ולהעמיד לדין אנשים שביצעו עבירות בתחום הטריטוריה של מדינת פלסטין, שהם למעשה בפסק הדין הזה המציאו אותה, אנו מכריזים בזאת. ואנחנו מכריזים בזאת, והם גם קבעו, למרות שכל העולם כבר שנים אומר שהמדינה הפלסטינית תקום אחרי משא ומתן, ושהגבולות שלה יקבעו במשא ומתן בין ישראל לבין הפלסטינים, הם למעשה קבעו שהמדינה הזו אכן קיימת לצורך האמנה, ושהחתימה של מחמוד עבאס מסמיכה אותם לחקור על כל עבירה שכביכול בוצעה בתחום בעזה או ביהודה ושומרון. ללמדך שהם עלולים לנסות לעשות לנו את התרגיל הזה, נכון? ההחלטה הזו היא לא החלטה סופית, היא החלטה שניתנת, שאפשר לערער עליה? לא לערער עליה, אפשר לבקש, אם נניח חס וחלילה מישהו מועמד לדין, אז הוא יכול לערער על הסמכות של בית הדין במהלך המשפט שלו. ואז מה קורה? אז הוא לא פסיקה סופית. השופט ההונגרי כתב דעת מיעוט שאומר מה זה השטויות האלה, איזה מדינה. אגב, מדינות כמו גרמניה, נדמה לי גם קנדה, כתבו לבית המשפט שהם לא מסכימים לרעיון ההזוי הזה שפלסטין זאת מדינה. ובכל זאת, האם לא יכול להיות שעדיין באווירה ציבורית מסוימת של התנכלות ינסו לעשות לנו את זה ולגרור ישראלים לבית הדין? יש כמה מכשולים. א', כל העניין הזה של הסמכות והחתימה של מחמוד עבאס, וגם אם תאמר שיש מדינה ביהודה ושומרון, מדינת רמאללה, היא בוודאי לא כוללת את עזה, כל העסק הזה יעמוד במבחן ביקורתי שוב. דבר שני, הסמכות של בית הדין הבינלאומי בהאג היא סמכות מוגבלת. למה אני מתכוון? כתוב באמנה שאם החשוד בפשעים נגד האנושות שייך למדינה שיש לה מערכת משפט עצמאית, שיכולה לחקור בעצמה ולהעמיד לדין על פשעי מלחמה, לבית הדין אין סמכות. עכשיו, אני חושב שיהיה להם קשה מאוד להגיד שמערכת המשפט בישראל היא לא מערכת משפט עצמאית. אני חושב שבשנים האחרונות מערכת המשפט, אם היא הוכיחה משהו, אז היא הוכיחה שהיא מאוד מאוד עצמאית. היא הוכיחה שישראל לא עצמאית, אבל מערכת המשפט שלה כן. כן, מערכת המשפט היא בוודאי... אפשר לומר שעצמאותה של ישראל עבדה לה משום שהיא נמסרה לבית המשפט. כן. וכל מה שנאמר שהרפורמה המשפטית תאפשר להם להגיד שמערכת המשפט היא לא עצמאית, אז זה לא יקרה, זה לא טיעון שאפשר לשמוע אותו ולהבין אותו, מכיוון שכמעט בכל המדינות, הנה למשל צרפת, בצרפת הנשיא וראש הממשלה ממנים את כל השופטים בעצמם, את כל השופטים בבית המשפט לחוקה. ובהרבה מאוד מדינות פוליטיקאים שנמצאים בשלטון הם שממנים את השופטים, אז ככה שזה לא מכיוון שמשנים את הוועדה למינוי שופטים שמישהו יכול לטעון בפני בית הדין שמערכת המשפט בישראל היא לא מערכת משפט עצמאית. אז בואו ננסה לסכם את הסיבות של למה לא. רגע, ואני רוצה להגיד עוד דבר, עוד מכשול. זאת אומרת מכשול ראשון, לא בוצעו עבירות.
מכשול שני, מחמוד עבאס לא היה רשאי לחתום על האמנה הזו. מכשול שלישי, הסמכות המוגבלת, והמכשול האחרון הוא מכשול פוליטי. האמנה, כפי שאמרנו, אמנת האג היא אמנה בינלאומית בין מדינות, וכל מדינה שחותמת על אמנה ומאשררת אמנה רשאית לצאת ממנה כל אימת שהיא רוצה. עכשיו, אם הם יתחילו להעמיד לדין ישראלים, אז מדינות כמו צרפת, כמו בריטניה, ששולחים את חייליהם למלחמה, הנה הצרפתים שלחו את הצבא שלהם למאלי. עכשיו, what goes around comes around. כלומר, הם יודעים שאם יעשו את זה לישראלים, אז הם עשויים לעשות גם להם את זה, כי הם חתומים על האמנה. אז יקום, אני חושב שמבחינה פוליטית, יהיה קשה לתובע שהוא אזרח בריטי, יהיה לו קשה לעשות את זה. א', מכיוון שהזוועות שבוצעו על ידי החמאס הן כאלה, שאם אחרי כל הזוועות האלה בסופו של דבר הוא יעמיד לדין את ישראלים ולא מישהו מחמאס, כי אותם הוא לא יוכל לתפוס, זה לא ייראה טוב, ואני לא חושב שתהיה לו את היכולת הפוליטית לעשות את זה. עובדה שמאז שהם קבעו את פסק הדין, מאז פסק הדין ההזוי הזה של מדינת פלסטין, הם בינתיים לא עשו שום דבר נגד ישראלים. כל זה נשמע מאוד משכנע פורמלית, אבל אני אהיה פה פרקליטו של השטן ברשותך, אני אמנם פרקליט פחות מוכשר ממך, אבל בסתניות אני חושב שאני יכול להסתדר. אז אני אגיד לך ככה, יהיה לנו עכשיו, כל מכונת הפרופגנדה העולמית תתגייס נגד ישראל, יהיה אין סוף תמונות של פלסטינים פצועים ובתים הרוסים ופליטים, ויזייפו את המספרים של התינוקות המתים, ודעת הקהל תהיה מוכנה ומזומנה, מלווה באנטישמיות של חלק מהמדינות שהזכרת, וזה שהחמאס, יש גם מתחת לכל הדבר הזה, יש גם את הגזענות של הציפיות הנמוכות, כאילו הסאבטקסט הם ערבים, זה לא בדיוק נחשב, אנחנו לא בדיוק מצפים מהם להתנהג באופן תרבותי, וכך בסוף, תוך כדי לחץ פוליטי, יעבטו את הדין, ואיזה תובעת כמו הקודמת הזאת, שהייתה מקרה קלאסי של פוסט-קולוניאליזם זועם, תביא את ישראל לכל צהלותיו של העולם הערבי, ומה שפעם היה נקרא גוש הסירוב, היה שם אחר שעכשיו I'm blanking on, הבלתי מזדהות. לא, זה היה בלתי מזדהות, זה היה בין שני הגושים, כן, הבלתי מזדהות, אז שרבות מהן עדיין עוינות לישראל. מה יקרה אז? תראה, יש בעיה. בוא ניקח דוגמה. נתחיל מדוגמה שהיא קצת רחוקה מלפני מעל ל-20 שנה. הייתה בשנות ה-90 מלחמה איומה בבלקנים, באקס יוגוסלביה. ואז הנשיא קלינטון זימן את מנהיג הסרבים מילוסביץ' ואת המנהיג של קרואטיה ואת המנהיג של בוסניה לדייטון אוהיו, ושם הם חתמו על הסכם שלום, וההסכם הזה בוצע על ידי כל הצדדים. עכשיו, למזלו של העולם, הוגש כתב אישום נגד מילוסביץ', המנהיג הסרבי, זמן מה אחרי שהוא ביצע את הסכמי דייטון. אם מישהו היה מעמיד אותו לדין לפני הסכמי דייטון, אולי עד היום הייתה מלחמה בבלקנים. כלומר, בית הדין הזה שאמור לשמר על השלום, יכול להיות שלא רק שבמקרים מסוימים, אם הם הולכים רחוק מדי, לא רק שהם לא משמרים על השלום, אלא הם יכולים לגרום למלחמה. בואו ניקח דוגמה נוספת. לאחרונה, לפני כמה שבועות וחודשים, התובע של בית הדין בהאג הוציא צו מעצר נגד נשיא רוסיה ולדימיר פוטין. כן.
עכשיו, עכשיו, מעבר לכך שכמובן, אני לא יודע למה הוא עשה את זה, כי כמובן הם לעולם לא יתפסו אותו, והוא לעולם לא יגיע להאג. אבל מה קורה? כתוצאה מכך, פוטין לא יכול להגיע לשום מקום באירופה. כלומר, אם נשיא צרפת רוצה לעשות ועידת שלום בין אוקראינה לבין רוסיה, הוא לא יכול, כי הוא לא יכול לזמן את הנשיא פוטין. כשהנשיא פוטין רצה לאחרונה להגיע לדרום אפריקה כדי להשתתף בוועידה של מדינות אפריקה, אמרו לו הדרום אפריקאים, אנחנו מצטערים, אתה לא יכול לבוא כי אז נצטרך לעצור אותך ולהסגיר אותך להאג. אז למעשה המקום היחידי שנשיא רוסיה יכול ללכת אליו זה לסין. וגם לארצות הברית, כי ארצות הברית לא חתומה על האמנה. ארצות הברית מסרבת באופן היסטורי, אבל זה עלול להשתנות. אז בעצם האקט הסימבולי הזה דוחף את פוטין לפינה, פוגע באפשרות לעשות דיפלומטיה, וגם מחבר אותו, אם היה צריך עוד משהו, לחבר לסין. כלומר, הדיפלומטים הצילו את הסמכות שלהם לנהל דיפלומטיה או לנהל מלחמה, הצילו את הסמכות שלהם למשפטנים. כלומר, מי שקובע את המדיניות ולמעשה מי שנמצא בפינה זה לא רק פוטין, אלא כל מדינות אירופה שהמלחמה הזו באוקראינה גורמת להם נזק עצום, נזק כלכלי עצום, ושכל מה שהם רוצים זה לפתור את הבעיה הזו ושהמלחמה הזו תסתיים. התובע בהאג החליט להוציא צו מעצר, וכתוצאה מכך הוא למעשה מכשיל אותם בכל הניסיונות להגיע להסכם. אז זה סיפור מדהים באמת, העניין עם פוטין. וכשאתה מסתכל סביבך באירופה, באירופה גם ישנה משפטיזציה גוברת, נכון? אירופה הרי נוסדה על פי מערכת אמנות, מאז קהילת הפחם והפלדה בשנות ה-50, ועד אני לא יודע, אמנת ליסבון, והניסיון לעשות לאירופה חוקה. והמבנה, הדבר הזה, המפלצת הענקית הזאת, הנאו-הבסבורגית שנקראת איחוד אירופה, היא במקור אמנה בין מדינות, וחלים עליה הדברים שאתה אמרת, מדינות יכולות לצאת מאמנות. אבל אז באו בתי הדין של אירופה, והתחילו לאכוף בתוך המדינות את חוקי אירופה, נכון? כן. וצרפת גם התלתלה סביב הדבר הזה. כלומר, בוא נגיד ככה, יש מערכת משפט באירופה שהיא מאוד מעניינת. בוא ניקח את צרפת בתור דוגמה. הסמכויות של בית המשפט העליון בישראל מפוצלות בצרפת בין 3 בתי משפט עליונים. יש בצרפת 3 בתי משפט עליונים. יש בית משפט עליון לערעורים אזרחיים ופליליים, זה נקרא קור דה קססיון, ויש את הקונסי ד'אטה שזה הבג"ץ. ויש את לערעורים מנהליים. זה לערעורים מנהליים, ויש את בית המשפט לחוקה שרק הוא מוסמך לבטל חוקים. כלומר, הסמכויות האלה, הסמכויות של בית המשפט העליון בישראל מפוצלות ל3 בתי משפט. עכשיו, ומעל לכל יש את בית הדין האירופי לזכויות אדם, ולצד בית הדין האירופי לזכויות האדם יש את בית הדין הגבוה לצדק של אירופה. העליון. עכשיו, אז למעשה העובדה שכל הסמכויות השיפוטיות מפוצלות לכל כך הרבה גורמים, למעשה גורם לכך שההחלטות הן שונות, הן לא, זאת אומרת, אין גורם מכוון, כמו בישראל, ששופטים יושבים על כל העניינים ועל כל הנושאים. נושאים מסוימים הולכים לבית משפט אחד, נושאים אחרים לבית משפט אחר, בסופו של דבר הכל יכול להתנקז לבית הדין האירופי לזכויות האדם, ואם זה קשור לאמנה האירופאית, שהרבה מאוד עניינים משפטיים כן קשורים לאמנה האירופאית, זה יכול גם להגיע לבית הדין העליון של אירופה. והמשפטיזציה היא כמעט טוטלית במתכונת הזו, וקשה מאוד גם לעקוב
אחרי כל ההחלטות, כי גם אין, כמו שאמרתי, אין שום גורם מכוון. כותב ג'ון פונטה, שהוא איש מדעי המדינה, לא משפטן, הוא אומר שמה שקרה מבחינת מבנית במדינות אירופה, בגלל התופעה הזאת, מאז שהתחילו לאכוף בתוך המדינות חוקים של אירופה, ואפשרו לאזרחים לערער לבית המשפט העליון של אירופה, אז בתי המשפט העליונים של המדינות התחילו להתיישר לפי בתי המשפט העליונים של אירופה, ובעצם מצאו לעצמם בני ברית במלחמתם ברשויות האחרות. זה ברור מה שאני אומר? הרי בתוך דמוקרטיות יש איזון בין רשויות, איזונים ובלמים. רשות אחת נעשתה חזקה יותר, כי פתאום יש לה גיבוי מטעם בית הדין האירופי. ונדמה לי שבצרפת היה מקרה, זה לא טרי בזיכרוני, אז אני לא רוצה לנסות לנחש עכשיו את התאריך, נדמה לי זה היה בשנות ה-60, תיקון הרויאק, הפרלמנט הצרפתי ניסה להגיד שהסמכות לחקיקה במדינה נמצאת בידיו, ובסוף נדמה לי שזה היה הסנאט שנכנע בפני בית הדין האירופי. האם צרפתים אינם מתקוממים נגד זה, שבעצם הם חיים תחת חוקים שלא הם חוקקו? זאת שאלה מאוד טובה. סמכות החקיקה וכל הסמכויות של האינסטיטוציות האירופאיות, וכולל בתי המשפט, קיבלו מעמד חוקתי משום שזה נכנס לחוקה הצרפתית. ולכן קשה מאוד לשופט צרפתי להגיד שהוא לא מקיים את הדין האירופי, הוא חייב לעשות זאת. עכשיו, זה נכון שהרבה מאוד חוקים, הרבה מאוד תקנות מתקבלות במסגרת האירופאית. בנציבות, זה אפילו לא בפרלמנט באירופה, הפרלמנט לא מחוקק. לא, אבל זה צריך לקבל בכל זאת את האישור של המדינות השונות, זה לא יכול לעבור רק ככה, זאת אומרת זה צריך לקבל את האישור של כולם. זה נכון שמערכת החוקים הופכת להיות כל כך מסועפת, שגם השופטים מתקשים לקיים אותם. השופטים בצרפת הם שופטים מקצועיים, כי בצרפת כדי להיות שופט אתה צריך, אתה לא הולך לבית ספר למשפטים, אתה הולך לבית ספר לשפיטה. ואם אתה מתקבל לבית ספר לשפיטה, אז ברגע שאתה מסיים אתה הופך להיות שופט עד היום שבו אתה יוצא לפנסיה. אז השופטים הם אנשים שעברו השכלה של שיפוט, והם אמורים לקיים את כל המערכת המסועפת הזו. וכן, זה גורם להרבה מאוד בעיות, להרבה מאוד שאלות. אז האם אנחנו לא הולכים לעולם קפקאי שבו האזרח יעמוד מול משפטנים שממלמלים כל מיני דברים ומצטטים כל מיני חוקים שהוא לא יכול לעקוב אחריהם, ובעצם כמו יוסף קוף, הוא בעצם עומד מול שרירות ליבו של השלטון שמדבר במבטא משפטי? אז בוא נגיד ככה, אתה צודק לחלוטין, אנשים שכחו, אני חושב שזה בכל העולם, שבמדינה דמוקרטית, כל מה שלא אסור מותר, לאזרח מותר לעשות את כל מה שהוא רוצה, אלא אם כן זה אסור. עכשיו, ככל שמספר החוקים והאינפלציה החקיקתית גורמת לכך, שלמעשה אני שומע מאנשים, אתה יוצא מהבית, כבר עברת 3 עבירות. ואתה גם לא יודע שעברת את העבירות, כי כל הרעיון המרכזי בתחום המשפטי, שכל אדם יודע את החוק, אז אולי החזקה הזו הייתה נכונה לפני 50 שנה. היום זה בדיוק ההפך, חזקה לאנשים שהם לא יודעים את החוק.
אתה יודע איך מגדירים טוטליטריות, זאת אומרת, אני לא זוכר מי סיפר לראשונה את הבדיחה הזאת, שבדמוקרטיה כל מה שלא אסור בחוק מותר, בדיקטטורה טוטליטרית כל מה שלא אסור חובה. עכשיו, מה קורה? כל חוק, כל רגולציה גורמת למספר תיקים שמגיעים לבית המשפט כדי שבית המשפט מתבקש לפרש את החקיקה החדשה. כלומר, המספר התיקים בפני בתי המשפט עולים כל שנה בממדים אקספוננציאליים, אבל מספר השופטים למעשה נשאר אותו דבר כמעט כל שנה. עכשיו, מה קורה? אז אם לפני 30-40 שנה השופטים יכלו בצורה די יכלו לחשוב ולשבת ולחשוב ולכתוב פסקי דין בניחותא, היום אין להם את הזמן לעשות את זה, וזאת תופעה עולמית. עכשיו, האמריקאים פתרו את הבעיה הזו בצורה מאוד פשוטה, הם פשוט הוציאו את המשפט, אין יותר משפטים כמעט בארצות הברית. למה? כי בארצות הברית 99% מכל המשפטים בעולם, מכל המשפטים שמגיעים לבתי המשפט, מסתיימים בפשרה. וגרוע מזה, מעל ל-90% מכל המשפטים הפליליים שמגיעים לבתי המשפט מסתיימים בהסדר טיעון. כלומר, זאת שיטה, השיטה האמריקאית זו שיטה שבה מספיק להאשים. ברגע שאתה מואשם, אתה למעשה מעל ל-90% מהמקרים אתה מורשע. גם בישראל. עכשיו, וכאן הם פתרו את הבעיה, כלומר, רק במקרים מאוד מאוד ספציפיים, אנשים מחליטים ללכת עד הסוף ומבקשים החלטה משופט. כי אחרת כל המערכת קורסת. והדבר הזה גם הגיע עכשיו לאירופה, כי גם השיטה היא כזו שהמשפטים באירופה הם הרבה יותר קצרים מאשר באמריקה ובארץ, ולכן יש פחות עסקאות טיעון, אבל גם המערכות באירופה קורסות, ולמעשה היום עסקאות הטיעון נעשות יותר ויותר שכיחות, וככה זה עובד. למעשה מערכות המשפט, בגלל מספר התיקים שהולך וגובר כל שנה, לא מסוגלות לעמוד בזה. זה לא אשמתם. אבל לעורכי דין יש עבודה. אז הנה, דבר אחד יצא מזה. עורך דין רון סופר, מומחה בין השאר לדין בינלאומי ולבית המשפט הבינלאומי בהאג. אני מודה לך מאוד על השיחה הזאת. תודה רבה, גדי. שלום.